אוקיי, שלום. יופי, אז אנחנו נתחיל הכל מחדש ברשותכם. נגיד שלום, ערב טוב, מכיוון שהתוכנית מוקלטת, כדי שגם אלו שמצטרפים אחר כך או יראו אותנו ביוטיוב יוכלו ליהנות מזה. אני מזכיר לעצמנו שאנחנו לומדים זוהר, גם כדי להבין מעט את סודות הזוהר, וגם כדי לראות מה הזיקה שבין הארמית של הזוהר לבין הארמית המדוברת שלנו. לצורך כך בחרתי היום בטקסט מאוד שכיח ביהדות, שנקרא פתח אליהו, או פתיחת אליהו. את הטקסט הזה אנחנו קוראים בדרך כלל באזכרות ובתפילה ביום-יום בעצם, גם בשחרית וגם במנחה. הטקסט הזה, התמות שלו, הם תפילה ספירות, שתכף נראה מה זה, והלשון הארמית. אז אם אתם מרגישים מוכנים, אנחנו יוצאים לדרך. מוכנים? מוכנים. אני כדרכי אקרא בארמית, אחר כך אם מישהו מרגיש מספיק והוא רוצה לקרוא, אז בבקשה. ואתם תקראו למי שקשה את השורות בכחול. כל המילים שסימנתי באדום, הן מילים חשודות כבעלות זיקה לארמית, אתם יודעים, גם לערבית, יאללה. אז אתם יכולים לנחש אחר כך מה הזיקה, ואנחנו נעסוק בשני הרבדים, גם בהבנת הטקסט וגם בארמית. פתח אליהו ואמר, ריבון עלמין דאנט הוא חד ולא בחושבן. אנט הוא עילאה על כל עילאין, סתימה על כל סתימין. לת מחשבה תפיסה בך כלל. אנטו דאפקט עשר תיקונין, וקרנן לו עשר ספירן. להנהגה בהון על מין סתימין, דלה התגליין, ועל מין דהתגליין. ובהון התכסיית מבני נשה. ואנטו דקשיר לון ומייחד לון. ובגין דאנט מלגאו, כל מן דאפריש חד מן חברה, מן חברה, מאילן עשר, התחשיב לה כאילו אפריש בך. ואילן עשר ספירן, אינון, אז לין כסדרן, חד ערך, חד קצר וחד בינוני. ואנט הוא דאן איגלון, יש עוד עמוד אחד. ולטמן דהנהיג לך, לה לאלה, ולה לטאטה, ולה מכל סיטרה. ולה לטאטה. כן. אתה רוצה להמשיך לקרוא קצת? יאללה. לבושין. לבושין תקנטלון, דמיני הוא פרחים משמתים לבני נשת. וחמה גופין תקנטלון, דהתקראו גופה לגבי לבושין דמקסיין עליון, והתקראו בתיקונה דה. חסד דרועה ימינה, גבורה דרועה שמאלה, תפארת גופה, נצח ועוד טרן שוקין, יסוד סיומה דגופה, עוד ברית קודש, מלכות פה תורה שבעל פה, קרנן לה, חוכמה מוחה, יהי מחשבה מלגאו. בינה ליבה ובה הלב מבין. ועל אילן טרן כתיב הנסתרות לאדוני אלוהינו, כתר העליון יהוא כתר מלכות, ועליו יתמר מגיד מראשית אחרית. ויהוא כרכבתא דתפילה מלגאו, יהוא אות יוד ואות ה', אות ו' ואות ה', דיהוא אורח אצילות. יהו שקיו דאילנה בדרועוי וענפוי, כמיה דאשקיה דאילנה, ותרבה באהו שקיו. יפה, חזק וברוך, תודה רבה. טוב, כמו שאתם שומעים כשקוראים את זה, זה באמת נשמע... להמשיך? לא, זהו. תודה, סיימנו, זה אוקיי. קטע קצר. זה נשמע קצת ציני, אבל אם אנחנו נשים לב להקבלות בין העברית לארמית, נראה כמה שזה דומה. בסדר? אנחנו גם רואים שחלק מהזוהר הוא בארמית. בעברית, סליחה.
חלק מהזוהר הוא בעברית, כן. כך שיחסית ניתן יותר קל להתגבר עליו מבחינה לשונית. כן? מה אומר אליהו? מי הוא אליהו? אליהו הנביא כנראה. כן? הסיפור של אליהו בכלל בתורת הקבלה, קוראים לזה גילוי אליהו. מי שיש לו גילוי אליהו, רגע, יש לנו פה ממתינים, see waiting room. אני לא יודע מה זה ה-waiting room הזה. Two people entered the waiting room. איך, מה אני עושה איתם? אשר להם. לא, לא, הנה, נראה לי שזה מוטי בנצלי. מצוין. נחץ על ה-waiting room. זה פעמיים מוטי. פעמיים מוטי. כן. יכול להיות שהוא נכנס גם מהטלפון. אז אמרנו שאליהו זה גילוי אליהו, ומקובל או מיסטיקאי שיש לו גילוי אליהו, מספיק שהוא יטען שהיה לו גילוי אליהו, הוא נחשב לקדוש, והדברים שהוא יאמר הם דברי אמת. כך פועלת מערכת דתית. כך פועלת הקבלה. אז אם אליהו אומר את הקטע הזה, זה כנראה קטע אמיתי מאוד מאוד. יש כאן טענה מאוד מעניינת שאנחנו מכירים אותה גם מהפילוסופיה הרציונליסטית, לא רק מהקבלה והמיסטיקה, שאומרים לריבון העולמים, אתה אחד ולא בחשבון. אין יותר. מה המשמעות שאתה אחד ולא בחשבון? אנחנו, בני אדם, לא מסוגלים להבין את המושג אחד, אם הוא לא מספרי, אם הוא לא מתמטי או אריתמטי. אנחנו לא מסוגלים. וכאן אומרים לנו, תקשיבו, אם אתם תגידו שזה אחד בחשבון, לאחד יש שתיים, ושלוש וכך הלאה. ואנחנו לא רוצים שהאל יהיה אחד מתוך סדרה. אנחנו רוצים שהאל יהיה, אנחנו מכירים את הביטוי, אחד, יחיד, ומיוחד. ומיוחד. בסדר? אחד, יחיד ומיוחד. שלום שמעון זקן, ברוך הבא. וגם מלכי, אני רואה שנכנסה. אז כדי להשלים את הטענה, במקום להגיד, האל אחד יחיד ומיוחד, אין כמוהו, ולא יהיה כמותו, אומרים אחד ולא בחשבון. זו טענה שחוזרת הרבה אצל פילוסופים נוספים, לא רק בזוהר. עכשיו מתארים את גדולתו של האל. אבל צריך לזכור שזו גם גדולה, אבל זו גדולה מאוד מופשטת. כי אמרנו שהיא לא נתפסת במחשבה. כן, אתה הוא עליון על כל העליונים, אנט הוא עילה על כל עילאין, סתימה על כל סתימין. סתום על כל סתומים, אין המחשבה תופסת בך כלל. כמו שאמרנו, האחד המופשט, שהוא לא במספר, הוא לא נתפס במחשבה, גם כאן האל לא, אי אפשר לתפוס את זה. שאלה מעניינת היא, איך אנחנו יודעים שהוא לא נתפס? זאת אומרת, נשאיר אותה פתוחה, את השאלה הזו, אבל מי שטוען שהוא לא נתפס, שהאל לא נתפס במחשבה, הוא בעצמו בעל מחשבה. כן. עכשיו, עליון על כל עליונים, יש פה הנחה שיש עליונים אחרים. מי הם העליונים האחרים שהריבון העולמים עליון עליהם? את זה אולי נברר עוד מעט. המלאכים אולי. איך? המלאכים, הצדיקים. יפה, זה יכול להיות, אבל אנחנו נראה בלשון הזוהר והקבלה מי הם אותם עליונים, יש לזוהר שמות אחרים. בסדר? עכשיו, העניין של סתום על כל סתומים, מתי אנחנו אומרים על דבר שהוא סתום? אנחנו מכירים את הביטוי סתם ולא,
ולא פירש. מוסיף. כן. תם ולא פירש. בסדר? במילים אחרות, דבר סתום הוא דבר שלא, שאנחנו לא מסוגלים לפרש. שוב, יש לנו אחד שהוא לא במספר, הוא עליון על כל העליונים, הוא סתום ובלתי מפורש, ובכלל המחשבה לא תופסת אותו. זאת אומרת, זה אלוהים מאוד מאוד מופשט, מאוד מאוד מרוחק. בסדר? זה לא עולה בקנה אחד עם התפיסה שלנו, שאנחנו מכירים ממקורות אחרים, כולל מהזוהר, של אב רחמן. אוקיי? שהוא קרוב לקוראיו. זה משהו מאוד מאוד מרוחק. אבל... בבקשה. אפשר לשאול שאלה? אני יכול להקביל את זה לאדון העולם. יש שם בדיוק את אותם מילים במילים אחרות. יפה. נעלם יחיד בין יחודו, נעלם בגן אינסוף לאחדותו. יפה. אין לו דמות הגוף, אין לו גוף, לא נערוך אליו, וכולי. לא נערוך אליו קדושתו. המילים האלה מפורט לאדון העולם במילים נרדפות. זה לא רק אדון העולם מה שציטטת, אה? נו, ברח לי השם של הפיוט הזה, בסוף ערבית של שבת. נו, מוטי, תזכיר לנו. אלה שלוש עשרה לעיקרים. אלה, נו, זה. זה לא. בלבלת אותי קצת, לא נורא. תכף נעלה על זה. יגדל אלוהים חי. יפה, חזק וברוך. יגדל אלוהים חי. טוב, אמרנו שהאל... מאוד מאוד מופשט, מאוד מאוד מרוחק, זה יוצר לנו עדיין בעיה. כי אנחנו רוצים שאלוהים יהיה קרוב אלינו. גם בעל הזוהר רוצה שאלוהים יהיה קרוב אלינו, נכון? אז הוא מפתח לנו מנגנון שמקרב אלינו את האל. מהו המנגנון הזה? זה המנגנון. אתה, האל הנעלם והנסתר, שהמחשבה לא תופסת, הוצאת 10 תיקונים, שאנחנו קוראים להם מה? 10 ספירות. ספירות, בסדר? 10 הספירות הם בעצם האמצעים של ריבון העולמים לתפקד במציאות, ולאפשר לנו לתקשר איתו. אי אפשר להבין את הקבלה, תורת הקבלה ביהדות, מבלי שאנחנו נצטרך להשתמש במושג ספירות. מלכי, רצית לשאול משהו. מלכי? אני אשאל, כן. בבקשה. יש כאן משפט שנשמע לי קצת לא מתאים למקום. אז אולי בגלל שאני קפצתי כאילו לרגע, ואני רואה את זה כיוצא דופן, לומר... דבר כמו, הוא עליון על כל העליונים, סתום על כל הסתומים. כן. את לא מבינה מה זה סתום על כל הסתומים. משפט מאוד קשה. כן. אנחנו, כשרוצים לקלל מישהו, אומרים לו, אתה סתום. אבל בשפת המקורות, דבר סתום הוא דבר לא מפורש. סתם ולא פרש. הבנתי. העברית המודרנית מטעה אותנו מעט. בסדר? יאללה. כן, בטח. נמשיך. אמרנו ש10 הספירות הם המנגנון שמקשר בין המציאות שלא נתפסת לבין המציאות שלנו. יש איזה טווח שממצע בינינו. בסדר? מה התפקיד של הספירות או של התיקונים? להנהיג בהם את העולמות. יש לנו שני סוגי עולמות. סתומים שאינם גלויים, ועולמות גלויים. בסדר? אבל תראו איזה יופי, המשפט הזה. תראו. אמרנו, יש לנו ספירות, בהם הוא מנהיג את העולמות,
אבל מה עושה עוד בהם הקדוש ברוך הוא? מתכסה. מתכסה. בעצם, אז יש לנו שני תפקידים לספירות. אחד, לתווך בינינו לבין האל הבלתי נתפס, ושתיים, להסתיר אותו. עכשיו, מה התפקיד של המיסטיקאי? יש לנו 10 ספירות. התפקיד של המיסטיקאי לחדור כמה שיותר לעולמות העליונים האלה, דרך הספירות, ולהתקרב יותר ויותר לקדוש ברוך הוא. התהליך הזה של חתירה כלפי מעלה נקרא תיקון. כאן תבינו מה כוח המשיכה של ספר הזוהר והקבלה. הוא בעצם נותן לנו מפתח להתקרבות משמעותית לסודות, לעולמות העליונים ולקדוש ברוך הוא. להגיד שאנחנו נגיע לאל שלא נתפס במחשבה, כנראה שלא, לעולם לא. אבל האם נכון לחדור לעולם הספירות, להשפיע עליהם? כנראה שכן. שנייה. למי שיש מיקרופון פתוח ומרעיש, אנחנו נשמח אם... חזק. כן, יש איזה משהו עושה רעש כמו של שופר. כן. אז תסגרו בינתיים מיקרופונים ותפתחו כשאתם רוצים לדבר. אז אמרנו שיש לנו את מושג הספירות, אנחנו עוד לא יודעים לגמרי מהו, אבל אנחנו יודעים שיש לו שני תפקידים לפחות. האחד, לתווך בינינו לבין העולמות העליונים, הדבר השני, להסתיר, לחסות את הקדוש ברוך הוא. בסדר? ובהם אתה מתכסה מבני האדם. אבל אתה גם קושר ומייחד אותם. מייחד, הייתי אומר, לא רק מייחד, אלא גם מאחד אותם. יש לנו 10 ספירות, 10 כלים, 10 כוחות, 10 כוחות, כן? שמתפקדים לא באופן עצמאי כל אחד, אלא הם קשורים זה בזה. בסדר? עכשיו, כדי שנוכל לצייר את זה בראש, על מה אני מדבר, כבר בימי הביניים, ציירו את הציור הזה. הסתכלו על הספירות, על המספרים, תתעלמו כרגע ממה שרשום באמצע דעת. מישהו מכיר את האיור הזה? כן, אני. מישהו שיגיד כן. כן. אז אנחנו רואים כאן 10 עיגולים, אלו אותם 10 כוחות או כלים של הקדוש ברוך הוא, שבהם העולם מטווח, העולם שלנו לאל באמצעותם, והם גם משמשים כאין מעטה שמכסה את הקדוש ברוך הוא, ויש להם דרגות, בסדר? לא לחינם קוראים לזה כתר, כי זה הראש, אוקיי? מעל הכתר, אתם רואים, הקו ממשיך, הקו הצהוב, זה האין סוף, קוראים לו. פה כביכול האל נמצא, וזה נסתר מבני אדם, והם לעולם לא יוכלו להגיע לשם. אוקיי? אבל הדרגות האלה שביניים, אנחנו כן יכולים להגיע. שתיים בזבקבוק. אוקיי? כן. שמעוני. שלום לך, יעקב. שלום, שלום. מה נשמע? שלום לכולם. הבא. ברוכים הנמצאים. לבינתיים אני נהנה לשמוע, אבל עד עכשיו לא היה... המיקרופון אצלי לא היה בסדר. בסדר, לאט לאט. בינתיים נסגור את המיקרופונים, וכל פעם שמישהו רוצה לדבר, יפתח את זה והוא מוזמן להתערב, לשאול, להרהר, לערער. בסדר?
אז אנחנו חוזרים, הצגנו את הספירות, ועכשיו, כשיש לנו את הדימוי הזה בראש, נקרא שוב. בסדר? כן. אז אמרנו שלספירות קוראים תיקונים, המספר שלהם הוא 10, התפקיד שלהם לחסות וגם לגלות, כן? ואמרנו שהריבון העולמים קושר ומייחד אותם, בעצם יש זיקה בכל, בין כל 10 הספירות. אבל תשימו לב להזהרה הזאת. וכאן נכנסת מה שנקרא ביהדות תורת הייחוד. הרעיון של דת מונותאיסטית הוא לייחד את האל. זאת אומרת, לא יכול להיות שני לו, ולא יכול להיות, לא יכול להיות שום תחרות איתו. בסדר? אז הוא אומר, מפני שאתה בתוך, כל מי שמפריש אחד מהם, תסגרו שם מיקרופונים. כל מי שסוגר אחד מהם, נחשב כאילו... טוב, אין לי ברירה, נראה לי שאני אסגור את... עינת, תוכלי לסגור רגע את המיקרופון? שלומכם, בינתיים. עינת? עינת? ביום שני לומדת משהו מישהי בערב. מה יהיה? מישהי מדבר בטלפון. זה נורא מפריע ברקע. עינת? כל יום שני טוב, אז תסגור אתה, לא נורא. אני מנסה לסגור. לא שומעת כנראה. תסגור אותנו וזהו, יעקב. כן, אבל... אני יכול לסגור לה. כן. עינת, אני לא מצליח לסגור אותה. יעקב, תסגור את כולנו. הנה, הנה, מיוט. סגרתי. היא אפילו לא מרגישה. טוב. אוקיי, אני רוצה להמשיך ברשותכם. הלכתי להודעה. מכיוון שהאל נמצא מאחורי הספירות האלה, כל מי שמפריש ספירה אחת מתוך העשר, כאילו הפריש בך. זאת אומרת, כל מי שפוגם בתורת עשר הספירות, בעצם פוגד, בוגד יצא לי, כן? הוא בעצם בוגד במושג הייחוד. אוקיי? עד כדי כך הייתה חשובה תורת הספירות. עכשיו תראו, הספירות האלה נחלקים לשלוש קטגוריות. קצר, ארוך ובינוני. עכשיו תסתכלו, זה קצת בעייתי עם הציור הזה, כי הוא לא משקף. יש לנו שלושה טורים. נכון? אוקיי. יש לנו שלושה טורים, והטור האחרון, תראו כמה הוא ארוך, הטור האמצעי. יש כאן שלושה טורים, אחד קצר, אחד ארוך ואחד בינוני. אוקיי? זה הארוך, הטור הזה, למרות שהוא רק כמה ספירות? שלוש. זה הקצר, השמאלי, למרות שהוא רק... גם שלוש. שלוש. והאמצעי שלוש. הוא הבינוני. וארבע. שיש לא בו יותר מארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שלוש. כן. שלוש. תודה. קצר, ארוך ובינוני זה לא איך שזה נראה בציור, זה מה התפקידים של הסדרות האלה. יעקב, שומע אותי? כן. יש לך את הסקאלה? אני לא רואה אותה. אתה בטלפון. נכון. כן. אבל הוא יכול להזיז. יעקב, הוא יכול להזיז את המסך. אני מבין, אני מבין, אני מבין, אני מבין, לא צריך, אני מבין. תודה. לא, אתה יכול לראות את המסך, אם תזיז את ה... אוקיי. אני לא יודע איך להגיד לכם, בטלפון לא התנסיתי בזה. אפשר לראות, זה בסדר גם. רגע, ואת הטקסט אתה לא רואה? טוב, את הטקסט אתה מכיר בעל פה. כן. מה לעשות? אתה מתפלל כל יום. ברוך השם. אז כן. אוקיי? אז אמרנו שאסור לפריש אחד מהם, ויש סדרות, קצר, ארוך ובינוני, ואתה הוא שמנהיג אותם.
למה חשוב להדגיש שהאל מנהיג את הספירות, כדי שלא נחשוד לרגע שיש איזשהו גוף עצמאי מבלעדיו? מפני שהיו תורות במזרח הקדמון שהאמינו ביותר מרשות אחת בשמיים. בסדר? עכשיו, הקבלה פה הולכת על גבול קצת מסוכן. מצד אחד היא רוצה להרחיק את האל כדי שהוא יהיה נעלם, מצד שני היא רוצה לקרב אותו אלינו, כדי לקרב אותו אלינו היא יוצרת מנגנון של ספירות, אבל עולה החשד שהמנגנון של הספירות עלול להיות עצמאי. ולכן הם מעדכים את זה ואומרים כל הזמן, אתה מנהיג אותם ואסור לשנות אותם. אוקיי? אסור לשנות את הסדר. אסור להוסיף ואסור להחסיר. אוקיי? הנה, עוד פעם, עוד הדגשה. ולטמן דהנהיג לך, לה לאלה ולה לטאטה ולה מכל סתרה. במילים אחרות, אתה המנהיג ואתה לא המונהג. הנה לנו סוד. מי שרוצה ללמוד סודות בקבלה, לבושין תקנטלון דמינאיו פרחי נשמתין לבני נשא. המושג לבוש הוא מורכב. בסדר? ראינו למעלה שהספירות מכסות את האל הנעלם. למעשה הם גם סוג של לבוש. אבל כשכתוב לבוש, הכוונה היא, אנחנו מסוגלים קצת יותר כבני אדם לתפוס אותם, שלא כמו באל הנעלם. סתימה דקול סתימין, אוקיי? זה הסיפור של הלבוש, אני לא רוצה להרחיב כאן, אבל אני כן יכול להגיד, יש פה אנשים שרוצים להיכנס? לא, אני לא רואה. אני יכול להגיד בעקבות הזוהר שבעצם המקום הזה של הספירות הוא בעצם קור המחצבה של הנשמות בעולם. שואלים מאיפה נוצר... שפוחות מאדם לאדם? בבקשה? אחרי שאדם נפטר? שפורחות מאדם לאדם אחרי שאדם נפטר? לא, פורחות דהיינו נבראות. נבראות. זה לא שנשמתו... זה לא שנשמתו פרחה ממנו. לא, אני התכוונתי, סליחה. אני התכוונתי, הרי אומרים, יש אומרים שכשאדם נפטר, אז נשמתו עוברת לתינוק שנולד לנו. זו סוגיה אחרת, זו סוגיה אחרת של גלגול נשמות, ולא נעסוק בה היום. גלגול נשמות זה סיפור אחר. כאן, יש פה, איפה נמצא המפעל הזה שמייצר נשמות? אז נותנים לנו כתובת. זה המפעל, אוקיי? יש כאלה, יש עוד מקורות שאומרים ש... קור המחצבה של הנשמות או מתחת לכיסא הכבוד. אז יש גרסאות שונות, אבל זה בהחלט יכול לחשב כסוד. בסדר, כשנכנסים לעולמות האלה כבר רואים איך הקדוש ברוך הוא מנהל את המציאות שלנו. אוקיי, אז תחזור על זה בקצר, כאילו... אני... בבקשה, שמור. אני רק שומע, יעקב. אני רק שומע. אז תגיד, אתה רוצה להעיר משהו? הנשמה ניתנה על ידי הקדוש ברוך הוא לתינוק שנולד. וזה מה שאמר. וכאשר האדם נפטר, הוא מחזיר את הנשמה למקור שלו, רק שהקדוש ברוך הוא רוצה לקבל אותה חזרה, נקייה בתיאורה כמו שנתן אותה. עכשיו, הנשמה הזו, מה שהיא אמרה שעובר לתינוק,
הוא עובר לתינוק ניצוץ ממנו, אז תגיד לי, אז מה, אז הניצוץ הראשוני, האור הראשוני שירד לאדם יחסר? לא, זה כמו שאתה לוקח נר ומעביר מאור לאור, מדליק okay. נר נוסף. האם חסר אש בלהבה בראשון? לא חסר. זה נהנה וזה לא חסר. נכון. יפה, תודה. אז, אבל השאלה היא פה, לא רק איך הנשמה מתגלגלת, כי לא נוכל לעסוק בזה היום, אלא מאיפה לא, זה מתחיל לא, הכל? לא, לא, זה לא מתאים. מאיפה זה גם מתחיל? לא מתאים לפתח אליהו. כן. מאיפה מתחיל הכל? כנראה שם. בסדר? ושוב, אני חוזר לעניין, שימו לב ללבוש ולגוף. מתי משתמשים במושגים כאלה, גוף, לבוש? למרות שזה מטאפורות, כן? הכל מטאפורה, הכל מופשט, עדיין רוצים להגיד לנו שיש משהו מוחשי. יש משהו שהמחשבה האנושית מסוגלת להתמודד איתו. בסדר? אז על הספירות האלה יש גופים, יש לבושים, בסדר? ושהם מכסים עליהם. כדי להגיע אליהם, אנחנו צריכים לעבור את החסמים האלה. עכשיו אנחנו חוזרים לתורת הסוד ממש. בעצם יש לנו תיאור של אותן ספירות. תנסו לדמיין שוב את הספירות שאני מראה לכם עכשיו. תיקחו דמות אדם, תלבישו אותה עליה, כאילו באמצעים גרפיים, פוטושופ, בסדר? Okay. תלבישו דמות אדם, ותשאלו את עצמכם, איפה ייפול הראש, איפה הידיים, איפה הטבור. אוקיי? נחזור לטקסט, כי אני לא יכול להראות את שניהם באותה עת, הייתי מראה את שניהם. יש לנו ספירת חסד וספירת גבורה וספירת תפארת. אתם רואים את זה? כן? כן, כן. חוזרים. חסד, רואים? גבורה, תפארת באמצע. מה הוא אומר לנו כאן? החסד הוא זרוע הימין. והגבורה זרוע השמאל, והתפארת היא הגוף. זה משהו שאנחנו מסוגלים להבין, נכון? כן? שבעצם עולם הספירות מסמל את הגוף האנושי. סליחה, יעקב, לא הבנתי, אתה יכול לחזור על מה שאמרת? אני אומר ככה, הציור שאתה לא רואה בנוי משלושה תורים של ספירות. כן. בצד ימין יש לנו את ספירת חסד. בצד נכון. שמאל ספירת גבורה. באמצע כן. ספירת תפארת. נכון. מה אומר פתח אליהו? שספירת חסד היא זרוע ימין, חסד דרועה ימינה, גבורה דרועה שמאלה, ותפארת היא הגוף. זה מאוד פשוט, תסתכל על גוף האדם, יש לו צד ימין, זה חסד, צד שמאל. כן, צד שמאל. יכול להיות שהחוכמה והבינה זה הכתפיים? הם אומרים זרועות, כי למה לא כתפיים? תסתכלי שוב על הציור, הכתפיים כנראה פה. והראש... כן, זה משנה, החוכמה והבינה זה הכתפיים. אז יש לך פה את הזרועות, זה הזרועות. וזה ממש הגוף, באמצע. אז שוב, אנחנו הולכים עם המודל של גוף האדם. מה זה אחר כך אומר? אני עוד אפשר לדבר על זה. בסדר? נצח. הסתכלו, נצח. אני מוכרח להגיד פה משהו. יעקב, אני מוכרח להגיד משהו, שלא יתחילו לחשוב שיש לקדוש ברוך הוא דמות. אין לו דמות ואין לו גוף, ואין לו חולה וחולה. עם כל זה שאתה מתאר את זה על פי האדם. אבל בכדי להבין, גם בעולם בנוי בצורה הזאת. יפה. אומרים, האדם הוא עולם קטן. נכון. נכון. על הקדוש ברוך הוא נאמר, אין לו דמות הגוף.
ונוגו. טוב, יאללה. לא, אף אחד לא יחשוב, אל תדאג, אין לחץ. טוב, שימו לב, אנחנו ממשיכים עם האלגוריה, עם המודל של גוף האדם. בסדר? מי שיש לו שריקות שם, שיסגור את המיקרופון. טוב, אז אם אמרנו שלמעלה יש חסד גבורה ותפארת, ברמה נמוכה יותר, יש לנו נצח והוד. בסדר? שימו לב. נצח, רואים? והוד? כן, כן. מה הם נצח והוד? טרן שוקים. טרן שוקים. בסדר? תכף נעבור לארמית, נטפל בה. טרן שוקים, זאת אומרת, שני שוקיים, אם תרצו שתי רגליים. ונלך לצימוק שבעוגה, ספירת יסוד, זאת, רואים אותה? כן, כן. תפעילו את הדמיון, זה גוף האדם, זו ספירת יסוד. בעברית זה כן. בעברית אתה יכול לקרוא לזה חלקי רביעייה. יפה מאוד. איבר הרביעייה. יסוד הוא סיום הגוף. תראו איזה ביטוי יפהפה. אלה הדברים ששובים את ליבי בטקסטים האלה. בסדר? איך הם קוראים לעברי הרביעייה? סיום הגוף. יסוד. ואם לא הבנו מה זה סיום הגוף, זה עוד ברית קודש. איפה שעושים את הברית. אוקיי? וואו, מדהים. לכן, הרבה פעמים, ספירת יסוד, יש לה משמעות גדולה מאוד להמשכיות. הרבה פעמים אומרים, צדיק יסוד עולם, מתכוונים שזו כנראה הספירה שמאוד מסמלת אותו. ויסוד העולם הוא בעצם הרביעייה וההמשכיות. אי אפשר לתאר. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו היסטורי. תורת הקבלה מתפתחת ומתפרצת חזק בעם ישראל אחרי גירוש ספרד. לפני כן היא הייתה חבויה. פתאום היא מתפרצת לעולם היהודי וכובשת אותו אחרי גירוש ספרד. חוקרים אומרים, שהדבר נובע בעיקר מלחץ שהיו נתונים ביהודים. וכשאנחנו בלחץ יש לנו תקוות לעתיד, ואנחנו רוצים להינצל מהצרות, ולכן התפיסה המשיחית תופסת מקום מרכזי יותר, ולכן כל מה שעוסק בהמשכיות, ברביעה, בהתרבות, מקבל מקום מרכזי יותר. ולכן ספירת יסוד, שהיא מסמלת את אות ברית הקודש ואת המשכיות של עם ישראל, מאוד מאוד חשובה. עכשיו תראו את השיטה, איך הזוהר הולך. הוא מתחיל מהזרועות, יורד לשוקיים, ואופס, קופץ לאן? לא, הוא יורד עוד שלב, חכו רגע. הוא יורד עוד שלב, לאן? מלכות. מלכות, בסדר? למלכות, הנה, אוקיי? המלכות מסמלת את, תעזרו לי, תורה שבעל פה. את האישה. יש גם האישה. או שאת האישה. לא, אז אוקיי, תודה, שאתה מאיר את תשומת ליבי. בעצם כל ספירה מסמלת כמה דברים. זה לא שיש לה סמל אחד וזהו. אז כן, היא מסמלת גם את שבת המלכה, את האישה, ואת השכינה, ועוד ועוד ועוד. והיא גם מסמלת את המציאות שלנו. ספירת מלכות היא הקרובה ביותר אלינו. במקרה הזה, כן, במקרה הזה של פתח אליהו, מלכות מסמלת את התורה שבעל פה. אוקיי? אני אם תשים לב, יעקב, יש לך סידור שם לידך? לא, אבל תגיד לי מה. כתוב מלכות מקב, כתוב מלכות מקב, פסיק. כן.
משמל את הפה. המלכות היא הדובר, היא המלכה של הבית, של, של כל מה שדיברת לפני כן, הספירות, אבל היא גם כן, הפה שהוא המלכות של, של הגימל הראשונים, זה נקרא גימל ראשונים. כן. לא הבנתי, okay, מה זה גימל ראשוני? גימל ראשונים זה כתר חוכמה בינה. הבנתי, אוקיי. שלוש הספירות העליונות. בכל אופן, מהמציאות שלנו, היא מסמלת פה את התורה שבעל פה. עכשיו, תראו, אנחנו עולים בחזרה בספירות. יש לנו חוכמה, ויש לנו בינה. בינה. נכון? בואו נאתר אותם שוב כדי שלא נתאה. עלינו למעלה. בעצם מנינו את מחסד וגבורה עד מלכות. אמרנו, זרוע ימין, זרוע שמאל, גוף, שוק ימין, שוק שמאל. מה שמו? נגיד, יש לו שם גם בלישן הדני יש לו שם. ומלכות. עכשיו חוזרים למעלה. חוכמה ובינה, בסדר? כן. אז מה מסמל את החוכמה? את המוח. מוח. המוח. לא רק את המוח הפיזי, אלא את המחשבה שבתוכו. מלגאו. יפה, תכף נפרק את זה גם, את ה... זה כמו בארמית המדוברת. לגמרי. כן. תכף נעשה תחרות כי... ונושאת פרסים. בינה, בא מסמלת? את הלב. ובא הלב מבין. אפשר לשאול, בעצם מה ההבדל בין חוכמה לבינה? פה המחשבה ופה ההבנה, מה ההבדל? מישהו רוצה לנחש? אתה יכול לחשוב בלי להבין. דרך החשיבה, דרך החשיבה מהמוח, והלב זה התחושות. יפה, את דווקא... הרגש, תחושות, האמוציות. זה קצת יותר מדברים אמוציונליים, זה בעצם מה שנקרא בלשוננו היומיומית אינטואיציה. יש לנו... יש לנו שתי תפיסות לגבי העולם, בסדר? המוח, המחשבה הרציונלית מעכלת, מסבירה, היא מדעית. ויש לנו מחשבה שאינטואיציה, אנחנו מרגישים מה נכון ומה לא נכון, בסדר? למשל, לא צריך ללמד אותנו שלשבור כלים זה לא טוב, בסדר? אפרת הייתה בת... לוגית ואינטואיטיבית. בדיוק. אפרת, ביתי, הייתה בקושי בת שנה, ועברנו ליד אוטו שהוא קיבל מכה בכנף, והיא אמרה לי, אוי, בקושי ראתה מכוניות עוד לפני כן, אבל הבינה שמשהו לקוי כאן. משהו לא בסדר. מה שאומר שזה מובנה בנו. יש לנו תפיסה, שאנחנו לא צריכים ללמוד אותה. היא קיימת בנו. שלום, יורם מוקטסי, אהלן. לאן אותו פה, רכונה. שלום, רבי, שלום. שלום, אלו. טוב, עכשיו, מה נשאר לנו? בעצם כיסינו את הכל, נכון? כן, נכון. לא, לא כיסינו את הכל. לא, את הראש, את הכתר, לא? בעצם. על השתיים האלו כתוב, מה כתוב? על השתיים האלו, מי עושה רעש? הנסתרות להשם אלוקן. כן. הנסתרות להשם אלוקן. יפה. אז בעצם אפשר לומר, אני קוראת, שככל שאנחנו עולים בסולם הספירות, זה נסתר יותר. זה מה לא הצלחתי להגיד? ככל שאנחנו עולים בסולם הספירות, אנחנו נמצאים מתחת למלכות. נכון. אנחנו יכולים לטפס באמצעות עיון, בסדר? לימוד,
חוויה מיסטית. אנחנו מסוגלים לטפס, אבל ככל שאנחנו עולים, החיים שלנו קשים יותר. וכשאנחנו מגיעים לאזורים האלה, עליהם נאמר, הנסתרות לאדוני אלוהינו. ותראו, אני מביא את הפסוק מדברים, בקטן קטן, כן? איך הוא ממשיך, הפסוק? הנסתרות לאדוני אלוהינו, והנגלות לנו ולבננו אדוני. יש חלוקה. מה מותר ומה אסור. אנחנו הולכים לספירה העליונה ביותר, שהיא? כתר, בסדר? שהוא כתר המלכות. המלכות נמצאת כאן. אם תרצו, כל הספירות הן ממלכתו של הקדוש ברוך הוא. וזה הכתר שמלמעלה. כתר, היא משמשת, המלכות משמשת ככתר למנגנון שבא אחריה. וככה יש קשר אינסופי. לכן כתר הוא גם מלכות. יורם, אתה בטלפון גם כן, אתה לא רואה את הציור? ספירת כתר היא העליונה ביותר, וספירת מלכות היא התחתונה ביותר. כן, אבל אם ניקח את המחזור שבא אחריו, המלכות היא למעשה כתר של העשר הבאות, כי יש עשר שמולידות עשר. יפה. הרי יעקב. אנחנו הולכים מהנקודה המרכזית וקדימה. יש אין סופיות גם בצמצום וגם בהרחבה. יפה. צריך לצייר את זה. שנייה, שמעון. אתה פשוט מזמן לי את האפשרות להעיר עוד הערה, וזה מאוד חשוב מה שאמרת. בעצם הציור הזה הוא מה שנקרא ליניארי. מחזורי. לא, זה, קווי, מה שאנחנו רואים. יש מצב שאפשר לתאר את כל הספירות כמעגלי וכמחזורי, זה מה שיורם אומר, ואז אם מציירים את זה, בעצם הסוף הוא התחלה, והתחלה הוא הסוף. ולכן כתר מלכות מתחברים ביחד. אז אני הייתי אומרת, כאילו, בנה לנו את זה כסולם. אני לא רואה... זה תלוי מה אנחנו רוצים לספר. אם אנחנו רוצים להגיד שיש דרגות של עיון נמוכות וגבוהות, נבנה את זה כסולם. אם אנחנו רוצים לחבר בין כולם, נבנה את זה בצורה מעגלית מחזורית. בבקשה, שמעון. יורם צודק, כתוב לך בהמשך, אם תקרא, כתר העליון יהיו כתר מלכות. אני רואה את זה. בראשית אחרית. כן. בראשית אחרית. אוקיי, זה נשמעתי כסולם, אם כך. אבל עוד דבר אחד, אם אנחנו נשמע את עצמנו כשאנחנו אומרים שמע ישראל, אז אנחנו אומרים בסוף, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כלומר, עדיין זה גוף אחד בפני, זה, אי אפשר להגיד גוף, כן? זה אלוקים אחד. אנחנו אומרים שמות שונים, אבל עדיין מדובר על אחד. בזה אין מחלוקת, וזה מה שמנסה הזוהר להסביר לנו, שאין פירוד, שלא נתעה. אבל זה יוצר מתח, עובדה שאנחנו חושבים על זה, עובדה שאתה מזהיר אותנו, אם אתה מזהיר אותנו יש סכנה כזאת, בסדר? נכון, אני כל הזמן נזהיר אתכם, כן, במיוחד אבל... שנכנסת לפתח אליהו. אבל ההזהרות שלך הן בסדר, אבל צריך גם לשאול את בעל הזוהר, כשהוא יוצר מנגנון שהוא עלול להיות מובן, באופן שגוי, למה יצרת את זה? מה דחף אותך לשם? מה שדחף אותו לשם, לפי סברתי, זה הרצון לקרב okay. יותר את הקדוש ברוך הוא אלינו. אוקיי, okay, עכשיו שאלת שאלה, שאלת שאלה לגבי בעל הזוהר. בעל הזוהר, היה נסתר על מעל 2,000 שנה, עד שהגיע לגירוש ספרד, שאז הוא יצא החוצה. הוא היה נסתר. למה? Okay. בכדי שאנשים לא יבינו את זה בצורה שאתה... שפשוטי העם מנסים. לכן אומרים, מי שרוצה ללמוד זוהר, צריך שתהיה קרסום מלאה. במה מלאה? שילמד גמרא, ילמד משניות, ילמד את כל הפירושים של התנ״ך. ברור, רק אז יתחיל ללמוד זוהר. ברור. זוהר זה סוד. לגמרי. זה סוד, אבל, ואנחנו נמשיך תכף, זה סוד, אבל מי שכתב אותו רצה גם לפרסם את הסוד. נמשיך, כן. ברשותך. אני כאן לנסות לברר ולהציע, בעצם לפתוח את זה לפרשנות שלכם. כל אחד יגיד. אני קיוויתי, יעקב, אני קיוויתי שנלמד פה את הלשן הדני.
עוד רגע, עוד רגע, סבלנות. אנחנו גלשנו לנושא של קבלה. לא, לא, לא. אבל זה היה מראש מתוכנן לקבלה. אני אמרתי בדברי המורה שלי. אבל זה מעניין מאוד, בעיניי זה מעניין. היום לא היה מתוכנן להשתמדיין. אני שמח שזה מעניין את הציבור הרחב, והלוואי ביום יום נשב נלמד ביחד. כן, אבל המפגש הזה הוא לא היה מפגש של ישן הדני. רבי שמעון, תן לי עוד טיפה להתקדם, נגיע גם לשן הדני. תן לי עוד שנייה. טוב, אני רוצה באמת טיפה להזדרז וכן להגיע לעניין הלשוני, שהוא חשוב, גם הוא חשוב, לא נגיד חשוב לא פחות. אין מרקע, זה בסדר גמור. כן, אוקיי, חברים, חברות וחברים, כן? אני מדגיש את שתי הערות ששמענו פה והן יפהפיות, בסדר? שאפשר לצייר את הכל בצורה מעגלית. עכשיו, מגיד מראשית אחרית, זה יכול להיות מובן בשני אופנים. אחד, הקדוש ברוך הוא צופה את העתיד, הוא יכול להגיד לנו מההתחלה מה תהיה האחרית. אבל זה יכול להיות מובן שהראשית והאחרית מתחברות. אוקיי? שזה דבר מאוד יפה. כן, עכשיו אנחנו חוזרים למודל האנושי, והמודל האנושי הוא שכתר, ספירת כתר מסמלת את הראש, או הראש מסמל את כתר, והוא מקום הקרקפת של התפילין. אוקיי? מה יש לנו בתפילין? בסדר? יש לנו את פרשת שמע, אבל מה יש שם? את אותיות הוויה. אוקיי? אותיות הוויה מסמלות את שם השם, ומסמלות את המימד שנקרא אצילות. אצילות, מבלי לסבך את העניינים, נגיד שיש לנו ארבעה מימדים של כל היקום, כולל האלוהות. ארבעת הממדים האלה נקראים אצילות, בריאה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אצילות היא גם כן המימד הזה שהוא לא נתפס. אוקיי? כל מה שהראינו כאן, אפשר להסתכל עליו כעל גוף האדם, אבל אפשר להסתכל עליו כעל עץ, שיש לו שורש וענפים. השורש הוא למעלה במקרה הזה, זה עץ הפוך. שורש, נגיד, הוא הכתר. והספירות האחרות הן הענפים. ומה שעושים בגן נורמלי, כשיש לנו עץ, מה אנחנו עושים? משקים אותו. אז למעשה, כאילו הקדוש ברוך הוא משקה את הספירות, כדי שהן תתרבנה. באיזה מובן הן תתרבנה? כדי שאנחנו נלמד תורה ונרחיב את הדיבור עליהן. אני רק שואל שאלה קטנה למי ש... בעיקר למי שמתמודד עם הטקסט הזה לראשונה, האם הוא קצת יותר ברור עכשיו ממה שהוא נראה בהתחלה? בטוח. לגמרי. בטוח. אין לי ספק אפילו. אם תרצו, זה בעצם מבוא מצוין לתורת הקבלה. אם תרצו, זה מבוא מצוין לתורת הזוהר. לא סתם בחרו מחברי הסידור לשים את פתח אליהו בתחילת התפילה. זה בתחילת כל תפילה. שתי תפילות, לא בדיוק. תראה, בשחרית אומרים ובמנחה. נכון. בשחרית זה לא פותח את התפילה, יש פה אנשים שמתפללים, יודעים. במנחה זה הדבר הראשון שאומרים. נכון. ואמרנו שזה גם אומרים את זה בהזדמנויות אחרות, באזכרות או בעוד הזדמנויות. כשרוצים להגיד קדיש וכדומה. נחזור ללשן הדני עכשיו. אני סימנתי, שמעון, אתה לא רואה ואני מתנצל, אבל אני אגיד את המילים ואתה תדע. אני סימנתי מילים באדום כדי לחשוד בהם. אז בוא ניקח את המילה ריבון, כן? לשן הדני.
איך אנחנו אומרים בלשון הדני? ריבון. אני רוצה להזכיר לכם. לא אומרים ריבון עולם. יש עוד ביטוי. עוד ביטוי. רבנו... לא, הבית מתחלקת בו', משתנה לו' פה, זה רוח. הכוונה ל... רוח על... לרוח, לגדול. לא, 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 עוד לא, עוד לא. לא, רוח זה גדול. אנחנו מכירים, ההורים שלנו, ההורים שלנו כשהיו ככה משתוממים או כועסים, היו אומרים ריבונו של עולמים. זוכרים? כן. זה בעצם הגרסה, אבל אנחנו לא רחוקים גם מהערבית, ענת. מה, איך אומרים ריבון עולמים ב... ריבון זה אדון. כן. איך, ענת, איך... שנייה, שנייה, חבר'ה. ענת, איך אומרים ריבון עולמים בערבית? כן. תגידי לנו. רב אל-עלמין. רב אל-עלמין. נכון? יש את זה בפתיחה, לא? לא, לא חושב. לא, אין בפתיחה רב אל-עלמין. אוקיי. אז זה פשוט. עכשיו, תסתכלו על המילה הזאת. מי רוצה לקרוא אותה? מה היא? אלה. אלהי. זה לא אלהי. זה עין. יעקב, שומע יעקב? כן. כן. אני שומע, ענת. כן, אתה צודק, יש את זה באל-פאתיחה. יש, כן. בסורת הפתיחה, כן. יש בסורת אל-פאתיחה. אתה מכירים את סורת אל-פאתיחה? כן, אלחמדולילאי רב אל-עלמין. יפה, אתה צודק, תודה. אלחמדולילאי רב אל-עלמין, אייקה נעבדו ובייקה נסטעין. אייקה נסטעין, אהדינה סירת אל-מוסתקים וכן הלאה. כל הכבוד. יפה, אוקיי, מה זה העילאה הזה? יאללה, איציק. כל דוברי לישון הדני. אילה, אלוהים. לא, נכון. אז מעליון. עליון. איך אומרים עליון בלישון הדני? רומנה. לא, אני רוצה את אותה מילה. תחליפו את העין באלף. אילה. יפה. אילה, אתה לוקח גרוב. מנדטו טרפת אליי. אמא של בנו. יפה. נכון. איך אומרים, מה ההפך של אליה? קטאיה. קטאיה, יפה. או? קושנה. קושנה, קטאיה. זה נמוך, כן, יש במצב של ירידה. כן. קושת, זה למטה, כאילו. עכשיו אני לא אעזור לכם. מה זו המילה הזאת? יפה. יש את זה גם בעברית. נפקמינה. יש נפקמינה, יש הנפקה. הנפקה, נכון. נכון? בעברית רגילה, הנפקה. יש הפקה, זה אותו דבר. נכון, פיקדון גם כן יוצא מזה? לא, לא חושב. פיקדון משהו אחר. יש את השורש הזה בערבית, ענת? נפק? לא. אז מה הפירוש, איך אומרים את המילה? לא הבנתי. בארמית עתיקה, פה רשום, דה אפקט. נציע. בערבית יש את זה, אבל בהקשר אחר. מה? בערבית נפק. זה מקום של מנהרה כזאת, שהיא מוצאה לאיזשהו מקום. אבל זה לא נפק, זה דווקא. נפק, זה מנהרה. נפק. אבל זה לא נפק. אבל לא, זה לא נראה קשור. הוא קשור אבל בעקיפין, הוא נולד מזה. יכול להיות. מנהרה זה מקום שמוציא לאיזשהו מקום אחר. ואני יכול להגיד מה... אמפקלה. זה הוציא, יצא. יצא, נכון. זה הפקט, זה הוציא, זה הוציא. נכון, לא הוציא. לכן מנהרה היא סוג של מוצא, היא מובילה לאיזשהו מקום. מה נפקא מינה? יפה. אז אפשר להתקדם למילה הבאה. קרנן. קראנו. קראלה, לקרוא. אנחנו קוראים למשהו. זה גוף ראשון רבים. איך נגיד את זה? חלם.
רלן, יפה. בסדר? וגם בערבית, יש קרא, נכון, ענת? בערבית, לקרוא? אקרא. לקרוא לזה. זה נתן שם למשהו. אקרא. רק רגע. קרא הוא, זה גם בערבית ספרותית, זה כשבן אדם קורא למשהו, נותן לו שם תואר. קרא הוא. יפה. ענת, את מאשרת? לא יודע, אתה יכול להיות... קראה, זה ככה? כמו בקוראן. כמו בארמית. יפה, מי אמר קוראן? אני אמרתי קוראן. יש את זה בקוראן שגבריאל אומר למוחמד, אקרא. אמר לו, אני וחי. אני אנאלפביתי, אני לא יודע לקרוא. אקרא. אבל איצי. בסמי רבי כאלה חלק כניסנו מן עלכי. רגע, רגע, יורם, שנייה. איציק, לא שמת לב מה אמרת, אני התלהבתי. קוראן. המילה קוראן כשלעצמה, כן. המילה קוראן נקראה. יפה. אני גם יודע ערבית, מה לעשות? זה לא מה לעשות, זה בסדר. זה נורא, זה נורא. טוב, דלה. הנה, למשל, זה התגליין, גלה, נכון? לגלות, זה בעברית. כן. גלסת. איך אנחנו אומרים, גלוי בלשון הדני. גליסה. לא, גליסה. גליה. לא, גליה. גליה זה משהו מסוים. גליה. גליה. גלוי. גם גליה, אומרים גם גליסה, לא? אפשר גם גליסה, זה נקבה. למשל, חסם נוחון, בסדר? כולם מבינים פה, נכון? חוץ מכן. חסם נוחון, אומרים על בן אדם, ש... הדברים הלא... שתרמי בלגליסה. הנה, איך אומרים אתה אמרת? עד מרוך. סימון, היפלתי אותך בפח. אני לא שמעתי מה אומר. עד מרוך, אוקיי. אז תנו לי הגדרה, מתי אומרים שרמי גליסה. שרמי גליסה כשהוא גלוי. שהוא שחוטף את איבריו המוצנעים. זה לא רק זה, יורם. זה כשהוא... כשהוא עשה משהו לא נעים. נכון, שהסוד שלו התגלה. אמרתי. כן. לא? בבקשה? אמרתי שהוא משקר, לא? יכול להיות, כן, גם משקר. גם, כן, כי זה דבר... המגליסה. על זה נאמר, מכסה פשעיו לא יצליח. זה ועוזר בירוחם. אבל תסתכלו, גם בעברית המודרנית, וגם, אגב, וגם באנגלית, כשרוצים לחסות על משהו, מה אומרים? כסתך, לא. כיסוי תחת. כיסוי תחת. כסתך. מה אומרים באנגלית? Ass covering. אותו דבר, אוקיי? זה באמת מרשים העניין הזה. איך זה מתגלגל לעוד תרבויות. טוב, יש פה כיסוי, אני לא חושב שצריך. בוא אני אעשה לכם את החיים קשים פה. מוכנים? אנחנו כבר תלמידים מתקדמים. מה זו המילה הזו? פה זה יתחלף לטו, כי אנחנו אומרים קרא. שנייה, קרא זה קשר. איך אנחנו אומרים קשר בלשון הדני? איך? תרה. תרה, קטרה זה קשר. לא נכון. קטרה זה קשר. לא נכון. יסירה, יסירה. יפה, עם יוד. יסירה זה משהו אחר. למה? זה אותו דבר, למה? יסירה. יסירה זה כאילו להדק משהו למשהו בעזרת, אפשר להגיד גם קשירה, כן. כן. אבל זה יותר העניין של יסירה באף. יסירה היא באף, זאת אומרת משהו שהוא דבוק למשהו, שהוא לא בהכרח, זה לא בהכרח קשור, אבל קטירה היא באף, זה קטירה, קטרה זה קשר. פה, השין מתחלפת בתו אצלנו. אבל קטרה זה אהב. אז יורם, אצלנו, יש כל מיני אצלנו, אתה מבין? אצלנו הדלת מתחלפת ביוד. לא, בעצם לא. הדלת לא מתחלפת. בלהגים שונים, אבל ברוב השפות שמקורן באשור,
יש לנו את ה... את ה... יש לנו דוגמאות לת... על השין הזאת שמתחלפת בתו. אני צריך לחשוב על עוד כמה... אותיות תמיד מתחלפות, זה ודאי. אותיות מתחלפות. אבל השאלה אם אנחנו מסוגלים לעקוב, לעקוב אחרי החילופים. צריך לשים לב, זה כזה המפתח ללמוד להגים שונים. כן. הקלאסי ביותר זה תלת ושלוש. התף מתחלפת בשין, תלת ושלוש. נכון. נכון. זה הקלאסי. עכשיו, אני יכול... יעקב. רגע, רגע, איציק יש לי. בטח, תגיד. מאחר ואני דובר שתי עגות, אבא שלי ברזני ואמא שלי זכו, אבא שלי אומר, קטרו חייתה נדידו, תקשור. אמא שלי הייתה אומרת, ניסרו חייתה נדידו. מדהים. תקשור את הסוכים, אמא שלי ניסרו. בעצם יש לנו שתי אפשרויות. אז זה ככה דיברו. יש לנו את שתי אפשרויות. הייתה אומרת, ניסרו לו חייתה נדידו. כל הכבוד. כן, שמעון. אני הבנתי לפני כן, כשאומרים קטרה, קטרה זה הר. קטרה, כן. גבעון, נכון? כן, אבל... אז הוא אומר קטורו. קטורו, קטורו זה כאילו, אני לא הבנתי איך זה דומה כאילו בין לקשור לבין הר. לא, שרוכים, זה לא קטורה. אין קשר. קטורה זה יותר אומרים הר, קטורה. אבל... בוא אני אגיד משהו, חבר'ה, שנייה אחת. כשהוא אומר קטרו, זה תא, זה TH. זה תף עם גרש. קטרו. קטרו. קטורה זה תת בכלל. תא. להבדיל מתא. זה תא, תורה. יפה. יש לזה בין תא ותת. זה תא, תא. יפה. בוא נתקדם. יש לנו פה, זה קצת קשה, כי זה מילגאו, אבל זה... אם נסיר... גאו. גאו. גאו זה מעל. גם כן באיזה. לא, אבל גו. אנחנו אומרים גו. גו זה בפנים, בתוך. זה בדיוק זה. יש לנו את הביטוי... יש דברים בגו, יש דברים בגו. יפה, יפה. זה מה שרציתי להגיד, וכל הכבוד מוטי. יש דברים בגו, אנחנו לקחנו את זה מפה, וגם בשפה שלנו, לשון הדני ביום יומי, אנחנו אומרים, אקאוות גובסה. נכון. כן? נכון. זיל גאו, כאילו הוא הלך בינם, לתוכם. יפה, כן. הגעת למושג הבא, אזלין. אני רואה שאתה עוקב אחרי הטקסט. מכיר אותו במקרה, אני לא צריך את הכתוב, אני מכיר אותו. לא, אתה מכיר, אבל למה נדוש דווקא... זה נדוש. למה דווקא על זה, אתה אומר, על המילה הזאת? לא, פתיחת אליהו זה דבר שאנחנו שמענו אותו מגיל מאוד צעיר והרבה מאוד פעמים, אז אנחנו כבר מתקלימים. לא, זה ברור, ברור, אבל למה הלכת דווקא למילה הזאת? יפה. כי הוא אמר זלה, אז אני כבר ראיתי את הבא. ראית ברוח מודגש. הקודש, כי זה באמת לא הדבר ברוח הבא. הקודש, אני רואה פה את הטקסט המודגש. לא, לא, אתה אל תמעיט מעצמך. טוב, יאללה, אז אזלין, אנחנו... רגע, לא הבנתי, אז מה זה מלגאו בסב, בתוכם? כן. כן. כמו בארמית שלנו, ציקי. כן. אז אזלין, אזלין מה זה? אז לין זה הלך. כן, נכון? זה לא. אבל זה גם כן, אזל גם כן בא מזה. שמה המשמעות של אזל? שזה נגמר, באופן זמני. אבל זה בעברית. כן, זה קשור. זה בא מתוך ארמית. זה בא מארמית. זה בא מארמית. זו מילה שהושאלה מארמית, היא לא בעברית. במקור אין אז... אמרנו שהסיסמה שלנו, ארמית שפה יהודית שנייה, למעשה היא השפה הראשונה. נכון, היא הבסיס. אבל אנחנו לא רוצים לפגוע בעברית. יא עולם לא. אנחנו לא רוצים לשחקה שלנו. כן. עברית, לשון הקודש יעקב, היא השפה הראשונה בעולם, אשורית היא השנייה. כן, אבל העברית מתבססת על הארמית. האמת היא, לא, האמת היא שהאותיות של השפה העברית הן אשוריות,
והשור הם המייסדים של ה-22 אותיות, אז איך העברית יכולה להיות לפני השפה השור? היא לא יכולה להיות, בשביל זה הארמית היא הבסיס של העברית. אני אגיד לך... לשון הקודש, עברית לשון הקודש היא השפה הראשונה בעולם. לא, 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 לא. אתה יודע למה מתכוונים במדרש שאומרים לשון הקודש? אתה לא חושב... מדובר על דבר רוחני אחר שהוא לא שפה של בני אדם בכלל. המדרש הוא מאוד עמוק, הוא לא פשוט. ברשותכם. יש 70 לשון, צריך להבין את זה, לא כפשוטו. חכם יורם, ברשותך. אז זה מתבסס על הארמית או לא? לא, אני רוצה להגיד ככה, בקצרה ונמשיך, כי... קשור לזה שבעצם העברית... הדיונים האלה... זה לא לעניין. על ההיסטוריה, על ההיסטוריה של הלשון הם קצת בעייתיים, ומי קדם למה? זה לא גם לשפה, דרך אגב... רק שנייה. שמעון, תן לי להגיד, ברשותך. יש לנו סוג של מלכודת. אברהם אבינו הגיע מארם נהריים מהמקום שדיברו ארמית. אז אפשר להניח שהארמית הייתה קודם. מאידך גיסה, כמו שאומרים בארמית, מאידך גיסה, יש לנו את סיפור בראשית, והקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעברית, לא בארמית. עכשיו, בלשון הדני אומרים, דחו אי המספרי לה. זה משהו ש... על פי כל נושא של החז"ל שהסבירו את בריאת העולם והסבירו את הכל, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מסתכל בתורה וברא את העולם. יפה. איציק, מה זה דחו אי המספרי לה? אני מדמיינת את אימא אומרת את זה, יעקב. תמנית, אימא שלי. אני מדמיינת את אימא אומרת את זה. נכון, ממנה למדנו הרי. מדהים. מה זה? אני רוצה הגדרה עברית מדויקת של קור אי המסרפילה. נו, לך תפתור את הבעיה הזאת. נו, לך תפתור את הבעיה הזאת. עברית ספרותית. כן. מה זה מספי? לך תזקק את זה. לך תטהר את זה. נכון, ספיה, נכון. יפה. ספיה, נתננת. זה נכון, אבל התרגום של המשמעות הוא לך תיישב את זה. תיישב את זה. אם יש סתירה או עימות, ואומרים דחום ספיה, זה לך תיישב את זה. אז זה כאילו ההפך של איזה פלימה? אין קשור, לא, פלימה זה עקום. איך הגעת לבנימה? אני אומר שזה ההפך שלו, זה מילה שבאה ממנו, מכאילו... הניגוד של עקום? לא חושב, ליישב, כמו ליישב סכסוך. ליישב. אני חייבת לספר לכם, אפרופו הפלימה, משהו קטע קטן. אחי היה עבד כשהוא היה סטודנט בקנה ובנה. אז הייתה איזו אישה שהגיעה לשם עם, לא יודעת אם כנראה עם הבן שלה וזה, רצתה איזה ניילון, אז היא ביקשה שיגזרו לה. אז היא אומרת לו, זה פלום. כן, יש לנו, ודאי. אנחנו עושים... אני זוכרת את הפלום הזה. הרבה ביטויים אנחנו נותנים להם אופי של שפה אחרת, כשהייתי בשוודיה, אז הם אמרו, קמקנצלי לג'מטה. אתם יודעים מה זה קמקנצלי לה? מהמילה קאנצל. ביטול, ביטול. ביטול, קאנצל. אז הם, כמו שאנחנו אומרים, לפקסס, והיה לי חבר שהיה אומר לי, בוא נקנה שזים רזים. שקדים. שזה רזה. שזה רזה, כן, שקדים ירוקים. אז אני אומר, בוא נקנה שזים רזים. אגב, זה צביקה יעקב. טוב, תסתכלו רגע נשה, כמה שזה אחד על אחד. תסתכלו כאן שוקים. איך אומרים שוקיים בלשון הדני? צ'וקמאסה. לא נכון. צ'וקמאסה. אני לא בטוח. צ'וקקה, כל הכבוד. לא, אוטמאסה. לא, ג'אה... עוטמסה זה ברכיים. לא, לא, עוטמסה זה ירחיים. נכון. צ'וקקה זה ברכיים. צ'וקקה, בדיוק. זה גם, אבל זו אותה מילה. לא, כאילו צ'אנגה? צ'וקקה. צ'וקקה? צ'אנגה זה כנפיים. צ'אנגה זה כנפיים, כן.
סוכקה זה ברכיים. אוקיי, שימו לב. מוחה... אני אסתכל, דקה אני אסיים, אני בזור. מוחה זה מוחה, נכון? ליבה. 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 טרן. שתיים. אחרית, לאן מוביל אותנו אחרית? אחרסה. אחרסה, יפה. יפה, אחריה. יפה. יפה מאוד. אז אני רואה שאנחנו מתקדמים. אורח? אורחה. יפה. חבר'ה, איך נגיד לשקוט את העץ? מושקל אילנה. יפה. אגב, אצלנו, השקיה, איך אומרים? מושקלת. שקיה, שקיה, שקיה. בסדר? אילנה, זה מאוד חשוב לומר, אצלנו יותר אומרים דארה או דארה. דארה זה עץ. גם אילנה. גם אילנה. זה זר אצלנו וזה בא מהקורדית, כי דריה בקורדית זה חורשה. חג האילנות, איזה אילנה. כן. אילנה זה יותר נכון. דריה זה חורשה. אז האשורים עד היום אומרים אילנה, רק אילנה. כן, אבל אם אומרים דריה... הכוונה לחורשה, ודריה זה החורשה בשפה הקורדית, האודו-אירופאית, לא... כן, בקומנג'י. חורשה בלשנה, דני? אין לי מושג. אני אזכור רגע. יער או משהו כזה. יש מילים מושאלות הרבה, אפילו אני ראיתי שאומרים ג'ונגל, אומרים ג'נגול, אבל זה גם כן במה. כן. זה גם כן במה בשפה זרה. אוקיי, ידידיי, אנחנו כבר שעה וחצי ביחד ונעים לנו, יכולנו להמשיך עד קריאת שמע של שחרית. אני מקווה שלמדנו משהו. בואו נעשה סבב קצר של רשמים ובזה נסיים. הראשון שמופיע אצלי פה לפי סדר התמונות זה איציק. מילת סיכום. בואו נגיד, החכמנו רבות. דברים ש... אני קצת ידעתי אותם, אבל נוסף לי ידע על מה שהיה לי עדיין. התחדד. וכל כל מפגש כזה מוסיף עוד ידע, וזה יבורך. יבורך היוזם למחה. רגע, רגע, תור, כן. שוש, שנייה, ממי. מגיעים אלייך כבר. שוש. מאוד נהניתי לחבר את השפה שאני מכירה, את המילים. ביחד עם מה שהסברת, מאוד מעניין. בבקשה, ציקי. אני אומרת שמפעם לפעם נפתחים לנו עוד ועוד תאים אפורים. אני לא דתייה, אני שומרת מסורת, אבל מפעם לפעם נפתחים לי עוד ועוד תאים אפורים, וזה רק מרחיב לי את האופקים. איזה יופי, תודה. בכיף. מודקה. טוב, תמיד שראיתי את פתח אליהו כשקרוב ושעקבת אחרי זה, זה היה נראה לי כמו סינית. היום אני מסתכל והרבה מילים פתאום הן מובנות. רק צריך לשייך את זה, להבין אותם. ועכשיו אנחנו מבינים את המילים האלה שהתקצרים היום. כן, איזה יופי. יורם? הדבר החשוב ביותר לדעת, שמצאנו כאן היום, זה שבן אדם מנסה להבין את ההתנהלות של להג מסוים, הוא צריך לפעמים לחפש, איך אומרים אותה מילה בלהגים שונות, ואז הוא אפשר, זה המפתח למעשה להבין להגים אחרים של השפה שלנו שהיא שונה מאזור לאזור. למה היא שונה מאזור לאזור? בגלל שהקשרים היו לא אדוקים כמו היום, המעבר של המידע היה בתקופות הקדומות הרבה יותר נדיר מאשר היום, ולכן למשל את הביטוי שבצורה ספרותית, למשל TH, התחושה של תה, באזור של זכרו, והמדיה נהגו, הפכו אותה לסמך, הפכו אותו לסה, למשל בתה, הפכו אותו לבסה.
שזה דבר שהוא לא ספרותי, זה היה ככה בלשון העם, וזה השתרש עם השנים. אבל ברגע שבן אדם, גם אם הוא אצלנו למשל בלאג הדרום איראני, אומרים בלה, למעשה ה-TH הזה הפכה ללמד בכלל. יורם, תודה רבה. איזה יופי שאתה איתנו, אתה משתמש יותר בידיעות שלך. באמת, יורם שולט בכמה שפות, כולל בקורמנג'י, ובערבית. רק רציתי להגיד שלאשורים יש בדיחה על הזכורים. אתם יודעים, גם אצלם יש... אני שומע אותך, יעקב. אז יופי. תכף נגיע אליך עוד שנייה. אני רק בבדיחה. לא, שתחשב על הבדיחה על הזכורים לפני שאתה ממשיך. כולנו זכורים, כמעט כולנו זכורים פה. אז הם גם הופכים לא רק את ה... את מה הם אמרנו? כן, את הסמך. התף לסמך. את התף לסמך, גם את האות השביעית הם הופכים לסמך. אז הבדיחה היא של האשורים, שבמקום ללכת, במקום להגיד זה לי, הם אומרים משהו אחר. אוי, ואווי, זה נשמע נורא בעיה. הבנו. זה היה טוב, זה היה טוב. תראו איך הלכתי מסביב כדי לא להגיד את הדבר עצמו. אין, בעדינות. בבקשה, שמעון. אנחנו סיכום, משפט אחרון. נהניתי מאוד. למדנו עוד משהו בסוף. כן. בבקשה, שמעון. נהניתי מאוד. נהניתי מאוד. למי שרוצה לראות את השפה שלנו, בספרי קודש, אז אפשר לראות את זה בעזרה נחמיה, יונתן בן עוזיאל, בתרגום שלו, אפשר לראות את ספר דניאל, שהוא קרוב מאוד לילידי איראן, הנשדידן, או גלוך, מה שאנחנו קוראים לזה. גלוך, גלוך, כל ההטיות. השיעורים, כולם. כל מה שמופיע בנושא, מיעקב אבינו, סעדותה, שזה בעצם עדין, אבן העדות, עד היום, ממש יש קשר בשפה. ממש יש קשר בשפה. כן. אז תודה, זה בדיוק מה ש... כל התזה שלי, להראות בעצם שזו אותה תרבות. מאז יעקב אבינו יגר סהדותה, תמשיכו לנביא ירמיה, שהוא גם כן יש לו קטעים בארמית, דניאל, עזרא, נחמיה, תרגומים, אני חושב קונקלוס, דרך יונתן, אגב ש... עוד רגע, שמעון, אני אשאם רק. יונתן, הגמרא, המדרש, הזוהר, הקדיש, הכתובה, ברך שמדם הרי אלמה, כל נדרה, אפשר למנות אינסוף טקסטים בארמית. זו אותה תרבות עד לארמית שלנו, עד לארמית המדוברת. לכן, זו מצווה קדושה על כל אחד מאיתנו לתרום את חלקו, גם לארמית העתיקה וגם לארמית המדוברת, כדי שישאר משהו לדורות הבאים. אנחנו האחרונים שבדור הזה עדיין מבינים, מדברים מעט. עוד דור לא יהיה, תסתכלו על הילדים. אנחנו נשאר אחרונים. אני מסכים איתך. עם האופטימיות הזו לא נוכל להתקדם. בבקשה, מישהו עוד רוצה להגיד משהו ונסיים. דרך אגב, עזרא בן נחמיה קרוב יותר ללשון הדני. יפה, כן. אז רק וברוך, יעקב, נהניתי. ברוכים תהיו, ואני אוציא הודעה לשבוע הבא, נמשיך במסורת, טוב? בעזרת השם. תודה רבה. שלום. ביי ביי. תודה רבה. ביי.